גם רואים בפרשת הבריאה שהאור שהתפרץ פתאום נכלה בתוך החושך. כך גילו המדענים. אז מה, תתייאש? בתוך החושך הזה יש אור. ויבוא זמן שהאור הזה שוב יצא החוצה, ואז אתה תראה אדרבה, בריאה הרבה יותר מורכבת, דווקא בגלל החושך. יצא לך דברים הכי טובים. גם את זה לומדים מפרשת הבריאה. שמהתקופות הקשות, מהמשברים, האדם יכול לצאת יותר מחושל, יותר חזק ברוחניות שלו, בכלכלה שלו, בזוגיות שלו. דווקא מהמשבר, אם ייקח את זה כמנוף של עלייה, לפעמים זוג מרגישים אחרי 15 שנים שהם רבים וכבר אין להם טעם אחד בשני ורוצים להתגרש. אבל אם צד אחד יאמר לעצמו, הגענו לחושך, יש איזה אור שמסתתר שם בפנים. יתחיל להתפלל על זה, שהשם ייתן לו לאהוב את אשתו. שיתפלל על זה כל יום, שהשם יעזור לו לאהוב את אשתו. הוא יכול לגלות פתאום, דווקא התפילה הזו יכולה לגרום רגשות של אהבה, כמו ניצן שיוצא מתוך הבוץ, יש יערות שנשרפו בקרמל, טוענים שאחר כך צומחים שם עצים הרבה יותר מוצלחים ממה שהיה לפני. דווקא מתוך השריפה הזו. אתה רואה פתאום מלבלב, פורח, יוצא, ואז הוא יגלה התחדשות של אהבה כלפי אשתו, כמו בזמן החתונה. יגלה התחדשות. בלי המשבר לא היה מגיע לתוצאה הזו. אבל אם הוא מתייאש, אומר הכל שרוף, אין מה לעשות יותר, אז באמת הכל נשאר שרוף. זה גם חלק מהלימוד של הבריאה בחיי היום-יום.